כדי לחבר מדינה, צריך לדעת לבנות אותה. לא פרויקט אחד, לא תחום אחד. שכבה אחר שכבה. למעלה מ-50 שנה, קבוצת אולניק מובילה את בניין הארץ. מאז הקמתה על ידי אליעזר אולניק, ניצול שואה, שנשא עמו את חזון התקומה והעשייה, אנחנו ממשיכים לבנות שכבות של מצוינות, אחריות וציונות. תשתיות הן מה שקורה מתחת לפני השטח. אנחנו שם בכל התשתיות של המדינה. בים, ביבשה ובתשתיות תחבורה מתקדמות. תמיד לפני כולם. בנייה זו אחריות. זו איכות. זו היכולת להפוך תוכנית למציאות בלי קיצורי דרך. אנחנו גם יוזמים, לוקחים חזון ומגשימים אותו. כששואלים איך בכלל בונים את זה, אנחנו כבר בונים. בכל סביבה, ימית או יבשתית, בדייקנות, במקצועיות ובאיכות. שמירה על איכות הסביבה זו לא סיסמה, זו שכבה נוספת באחריות שלנו. הובלה, תעשייה, לוגיסטיקה, כי מאחורי כל פרויקט עומד מערך שמספק לו גב. כשהזמן קצר והשטח דורש תגובה, בשגרה או בחירום, אנחנו שם. צוותים, ציוד, ניסיון, לפעול מהר, לבנות נכון, גם כשאין זמן לטעות. ומעל הכל האנשים, משפחה אחת, אלפי ידיים, מטרה אחת. תשתיות תחבורתיות, תשתיות רכבתיות, יזמות, בנייה, איכות סביבה, גישור, עבודות ימיות, הובלה, תעשייה ואנרגיה. כל שכבה מחוברת לשנייה בדרך לפיתוח ובניית הארץ. זה לא רק מה שאנחנו עושים, זה מי שאנחנו. קבוצת אולניק מחברים את ישראל, שכבה אחרי שכבה.